ברוכים הבאים. אני אסטרוביולוגית, כשאני עושה הרצאות לציבור הרחב, אני כמעט תמיד מזכירה עם הסרטון הזה, הוא סרטון שנעשה על ידי SpaceX, שנוסע ב-2002, אם אני לא טועה, על ידי אילון מאסק, והוא סרטון מדהים. כי החלק הסביבי בו הוא מאוד אומנותי אמנם, אבל כל שאר החלקים שראיתם הם בעצם תכנונים הנדסיים לגמרי, וזה התכנונים שאילון מאסק מתכוון לבצע בשנים הקרובות כדי להביא אנשים, להנחית אותם על מאדים ב-2033. זה התכנון כרגע. שלום, שמי יואב למצמן. חלקכם מכירים אותי מכל מיני דברים שקשורים לחלל ולכל מיני אחרים שקשורים לחלל. לא התכוננתי הרבה על הקטע הזה. מהנדס חלל, גיאופיזיקאי, מהנדס מערכת בכיר בעמותת SpaceIL, שם אנחנו עובדים על הירח, אבל עיניים נשואות גם למקומות יותר רחוקים. אני בעל הבלוג מסה קריטית, אני לא מאמין שאני צריך לקרוא את מה שאני אומר. נכתב את הבלוג מסה קריטית, לאחרונה יותר את עמוד הפייסבוק שנקרא מסה קריטית, ומנחה את תוכנית האינטרנט שנקראת החללית. שאתם משודרת לייב ואתם מוזמנים להצטרף אלינו לשידור. אני מאוד אוהב חלל מגלות ומדע בדיוני, ומאוד משמח אותי לראות את המדע הבדיוני קורם עור וגידים במציאות שלנו, ולכן בעצם הזמנו אתכם לשמוע יחד איתנו פרטי מידע על דברים שקשורים למאדים ולאנושות בעתיד על מאדים. התלבטנו הרבה איך בדיוק לבנות את הערב הזה, אם לעשות פאנל או הרצאות ארוכות. בסוף החלטנו שבגלל שאנחנו רוצים להעביר כל כך הרבה נושאים שונים, עדיף שנעשה מין ערב פעימות כזה, הרצאות קצרות, שבהן נתאר כל מיני אספקטים שונים של מה זה אומר לטוס למאדים ומה זה דורש ואיזה מחשבות יש לכל מיני אנשים על העניין הזה. זה באמת נוגע בהמון המון תחומים, זה לא רק חלליות וטילים, אלא הרבה מעבר לזה. אז אגודת מאדים העולמית נוסעה על ידי מהנדס אווירונאוטיקה בשם רוברט גוברין, שיהיה איתנו בסקייפ היום מאוחר יותר בערב, וזה מספר כמה דברים. היא נוסעה ב-1998 על ידי רוברט גוברין, והמטרה האחת והיחידה והמוצהרת שלה זה לדאוג שהאנושות תיישב את מאדים, ולפיכך היא עושה הרבה תוכניות אגודות בסניפים נוספים שיש גם ברחבי העולם, והיא עושה כל מיני דברים שקשורים להביא את הציבור הרחב יחד עם מדענים ומהנדסים ולחשוב ביחד איך אפשר ליישב את מאדים באמת. יש להם שני מתקנים אנלוגיים, אחד ביוטה, אחד ב-NDRS ביוטה בארצות הברית, והשני בדבון איילנד, יותר קרוב לכותל. ואנשים שוהים שם תקופות יחסית ממושכות לפעמים, צריכים להתמודד עם תנאים לא פשוטים, וככה בעצם תורמים הרבה לשיווק והפצה של הרעיון. תקשיבו, זה אפשרי להגיע למאדים, וזה אפשרי גם להשב אותו. נמצא איתנו היום מר אנטוניו דלמאסטרו, שהוא הנשיא של האגודה האיטלקית, והוא גם כן איגוד המאמינים. ומפאת המסע טעימות המאוד מקוצר הזה, אז אנחנו ניתן לכם לשאול שאלות, רק 2 או 3 שאלות בתום כל ההרצאה, אנא הבינו אותנו. אם יש לכם שאלות נוספות למרצים ולמרצות, אז בבקשה בהפסקה אחת. וזהו, ויש לנו בתור החלל, יש לנו ברכה מוצלחת מאת שר המדע, הטכנולוגיה והחלל, חבר כנסת. תהנו. שלום לכם חברי אגודת מאדים הישראלית, כאן שר המדע אופיר אקוניס. אני מבקש לברך אתכם על הפעילות הענפה שלכם. אתם יודעים שאחד מהתחומים המתקדמים ביותר במדינת ישראל הוא התחום של חלל. אנחנו מעצמה כלכלית, מעצמה מדעית, ובין 10 המדינות המתקדמות בעולם בתחום הזה. רואי נאור, נציגנו בהדמיית המסע למאדים, חזר זה מקרוב מארצות הברית, ואנחנו מקווים, אני כשר מדע וכל אנשי תעשיית החלל במדינת ישראל, שהם אנשים מצוינים, נבונים ואמיצים, שזאת תהיה סנונית ראשונה להגעתו של ישראלי אל המאדים. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מרהיב
עם נאסא, סוכנות החלל האמריקנית, במגוון תחומים, ואני מקווה, כפי שדיברתי עם ראש נאסא לאחרונה, שיבוא יום וישראלי נוסף יגיע לחלל, לירח או למאדים. זה ייקח קצת זמן, אבל אני בטוח שאם נציב את האתגר הזה לפנינו, הוא בו יבוא. אז אני מאחל לכם המשך פעילות מבורכת, ענפה, הצלחות גדולות, להתראות ובהצלחה. Okay, thank you, Lloyd, for well, a clear thing for me, for this invitation to this event. I am Antonio Del Mastro from the Italian Mass Society. Italian Mass Society is an Italian chapter of the Mass Society. In Europe, there is a community of Mass Society in Germany, France, Austria, Poland. And so today I would like to express my greetings to you for this event and also in name of our colleagues in Europe. This is our main project, is called Mars City. The idea is to build a research center with a simulation station inside in our area in North Italy. We have not desert where to simulate extreme condition of Mars. We have only industrial areas. And this could be also an advantage because if you build a system in an industrial area, you can better demonstrate how space exploration can bring advantage to the society. We have a special program, which is called VooMars. With VooMars, we develop virtual reality for space. That is, how to demonstrate to use the training of astronauts by means of virtual reality in on Mars, or also on the Moon. And from this point of view, we develop both software and hardware. What I would say and to add this evening to every one of you is that research on Mars is an investment which has many, many returns. It is not a dream of some strange people, but it is something that really can change the economics of the entire world. As members of the Mars Society, we believe that we are more or less like 20 or 30 years before the discovery of a new America. And the new America for us is obviously Mars. When it will happen, we will have the most important economic and social revolution of the history, and we are working to this. But to get the results of these new discoveries, we must start to work now, not in 20 years after. And I hope that this evening will help a little bit to push someone of you to take interest in this kind of activity. אז שוב שלום, מזמן לא נפגשנו. ההרצאה שלי דווקא כן מתעסקת בחלק של הטילים והחלליות, כי צריך להתחיל מאיפשהו. והנושא הוא כזה, ברגע שאנשים התחילו להשתמש בטלסקופים, הבינו שמאדים הוא לא איזושהי סתם נקודת אור כתומה בשמיים, או איזשהו אל, או איזשהו אישות פנטסטית כלשהי, אלא עולם. כלומר, זה משהו שאפשר להגיע אליו, אפשר לשחוט בו, אפשר לחיות עליו.
ובהתחלה היה מין אמצעי לסיפורים, אנשים סיפרו, סיפורים כתבו, כל מיני סיפורים על אנשים שמגיעים למאדים, אנשים שחיים על מאדים, אנשים ש... או לא אנשים, שחיים על מאדים. ורק בשנות ה-60 של המאה ה-20 התחילו להגיע למאדים, חלליות, רובוטיות, התחילו להגיע למאדים בהתחלה... התחילו לחלוף על פני מאדים, אחר כך להקיף את מאדים, אחר כך לנחות על פני מאדים ולסייר על פניו, רק חלליות רובוטיות. והמון חלליות עשו את זה. היום יש 6 חלליות רובוטיות סביב מאדים ועוד 2 רובוטים שנוסעים על פני השטח שלו. וזה הצי הנוכחי שחוקר את מאדים. אומרים שמאדים הוא עולם הרובוטים. מאדים הוא העולם הכי נחקר במערכת השמש מלבד כדור הארץ עצמו. וזה לא סתם, זה בגלל הכמיהה הזו שלנו, של האנושות, להגיע לשם ולראות מה קורה שם. אז בעצם נשאלת השאלה, אם אנחנו עושים את זה כבר בשנות ה-60, שולחים לשם חלליות, ועושים את זה לאחרונה בהצלחה די גדולה, עם מעט מאוד פשלות, אז אם אנחנו כל כך טובים בזה, כל כך הרבה זמן, איך זה שאנשים עוד לא הגיעו לשם? וזו בעצם שאלה טובה. והתשובה היא, אם מניחים בצד כל מיני עניינים פוליטיים וכלכליים שבהחלט מניעים את העניינים האלה, אז יש איזושהי תפיסה שהיא לעתים מוטעת. אני רוצה לנסות לתקן אותה. אז קודם כל, אני רוצה להגיד את הדבר הבא. אין דבר כזה הספינה המהירה ביותר בגלקסיה. זה לא משהו שבאמת יכול לעזור לנו בשום מקום, כי אנחנו יכולים לייצר את החללית המהירה ביותר בגלקסיה, זה לא בעיה. אנחנו רק צריכים שכדאי להאיץ יותר ויותר ויותר, עד שהיא תהיה החללית הכי מהירה בגלקסיה. הבעיה היא שבשביל להאיץ חללית, להאיץ מסה, זה הפיזיקה אומרת לנו, אנחנו צריכים דלק. וכאן אנחנו מגיעים לבעיה הכי גדולה של עולם הטילאות, של ההנאה הרקטית, וזה שאנחנו לוקחים את הדלק איתנו. זאת אומרת שאם אנחנו רוצים להטיס מטענים יותר גדולים, ולהטיס אנשים למאדים, זה אומר לקחת מטענים גדולים לפחות פי 100 של מטען עד מאדים, אז אנחנו צריכים הרבה יותר דלק, והדלק הזה גם כן יש לו את המסה שלו, אז אנחנו צריכים עוד דלק בשביל לסחוב עוד דלק בעצם. מין פרדוקס כזה שאי אפשר לצאת ממנו בשיטות ההנאה המקובלות, חוץ מאולי ליצור טילים או מנועים רקטיים שהנצילות שלהם תהיה יותר טובה, וגם שם אנחנו מגיעים לאיזשהם מגבלות פיזיות בסוף. עוד משהו קטן, מה שאתם רואים פה זה הסאטורן 5, זה הטיל שלקח את האסטרונאוטים לירח בשנות ה-60 ותחילת ה-70. 3 אסטרונאוטים נמצאים פה למעלה, בקפסולה קטנה למעלה. כל מה שאתם רואים פה, מגדל של 110 מטר, זה דלק. חלי דלק, צנרת דלק, שסתומים ושאר מערכות דלק. כמות דלק אדירה שנדרשת בשביל להביא את הקפסולה הקטנה עם האסטרונאוטים, עם החללית שלהם, אל הירח. עכשיו, להגיע לירח ולהגיע אל מאדים נשמע אולי משהו שונה לגמרי. מאדים הרי רחוק בממוצע פי 200 יותר מאשר הירח, זה נכון, זה באמת בעיה, אבל חצי מהאנרגיה שאנחנו משקיעים בלהגיע לעולמות האלה, זה השיגור עצמו, זה לצאת מכדור הארץ ולהיכנס למסלול נמוך סביב כדור הארץ. אם הצלחנו לעשות את זה, להגיע לירח, להגיע למאדים, להגיע לצדק או לפלוטו אפילו, זה כבר לא הסיפור הגדול. הבעיה הגדולה היא להימלט מבור הכבידה הזה שנקרא כדור הארץ, ואנחנו מכנים אותו בית בינתיים. אז הדבר הכי גדול שלקחנו למאדים עד עכשיו זה הדבר הזה, רכב השטח, הרובר קיוריוסיטי, זה הדבר שנמצא פה, שהמסה שלו היא 900 קילוגרם. אוקיי? על מאדים כמובן הוא שוקל פחות, אבל המסה שלו זה 900 קילוגרם, וזה הדבר הכי כבד. אנחנו לא יכולים להכניס אנשים בתוך חללית, ושזה עדיין ישקול 900 קילוגרם. זה ישקול במקרה המועט עשרות טונות. ולזה אנחנו עדיין לא מוכנים. עובדים על זה. יש כל מיני רעיונות איך לעשות את זה, מגיני חום מתנפחים, כל מיני דברים כאלה, אבל אומרים, ודי בצדק, שמאדים הוא מכל מערכת השמש, זה המקום שהכי קשה לנחות עליו. כמה שהוא דומה לכדור הארץ,
זה דווקא המקום שהכי קשה לנחות עליו. מצד אחד יש לו אטמוספירה, אם לא הייתה לו אטמוספירה, היינו נוחתים עליו בדיוק כמו על הירח, והוכחנו שאנחנו יודעים לעשות את זה גם עם מטענים גדולים. מצד שני, אם היה לו הרבה אטמוספירה, אז היינו נוחתים עליו כמו שאנחנו נוחתים על כדור הארץ, פותחים מצנחים, נוחתים אולי לא בים, אבל אפשר היה לנחות ביבשה. הבעיה היא שיש לו קצת אטמוספירה, ולכן צריך איכשהו להתמודד איתה מצד אחד, ומצד שני היא לא מספיקה בשביל שאפשר יהיה להיעזר רק במצנחים וזהו. מוצאים כל מיני שיטות שונות ומשונות, ועדיין יש פה הרבה עניינים טכנולוגיים שצריך לפתור. אבל הרבה רעיונות איך לעשות את זה כבר היו בעבר. שנות ה-60, ורנר פון בראון, שעבד בשביל נאסא באותה תקופה, מאיזה, כדאי להזכיר שהוא עבד גם בשביל הנאצים, בשביל לפתח את ה-V2, שמי שלא יודע, זה היה האובייקט הראשון שהגיע לחלל. גז ללונדון, זה נכון. והיו לו תוכניות כבר אז איך להגיע למקומות אחרים עם אותם תקציבים ששימשו את פרויקט אפולו, טילים עם הנעה גרעינית ועוד כל מיני רעיונות נוספים. לפי התוכניות שלו שהיו מפורטות מאוד, אפשר היה להגיע אל מאדים, להנחית אנשים על מאדים כבר בשנות ה-90, לפני יותר מ-20 שנה. אפשר היה כבר לעשות את זה אם היו ממשיכים התוכניות האלה. תוכניות מודרניות, אחת מהן מובלת על ידי באז אולדרין, לא פחות, אחד האנשים הבודדים בעולם שדרך בעצמו על עולם אחר, ולכן יש לו את הזווית ראייה שלו על העניינים האלה, והוא נחוש בדעתו לעשות את מה שהוא יכול בזמן שנותר לו בשביל להוביל את האנושות למאדים. הרעיונות שלו מתבססים על כמה רעיונות, על טכנולוגיות שכבר עכשיו קיימות או הולכות להיות קיימות, כמו החלליות המאוישות האמריקאיות שהולכות להיות מבצעיות בשנים הקרובות, זו שלמטה, הדרגון 2, רק השבוע, לפני פחות מיומיים, הכריזו על זה שהם הולכים להטיס בזה אסטרונאוטים סביב הירח כבר בשנה הבאה. בנוסף, מבנים מתנפחים שבהם אנשים יוכלו לחיות יחסית ברווחה בזמן שהם משייטים במסע של כמה חודשים אל מאדים. המבנים האלה הולכים להיות בחלל בתחילת העשור הבא, כך או אחרת, בלי קשר לתוכנית הזו בכלל. אז למה לא להשתמש בזה? הרעיון שלו מתבסס על זה שלא ישר הולכים ונוחתים על מאדים, אלא נעצרים בדרך על הירח פובוס, אחד משני הירחים של מאדים, הוא הגדול ביניהם. כשאני אומר גדול, זה אומר שהוא בציר הארוך שלו הוא 20 קילומטר בערך. קטן קטן. והיתרון של פובוס זה קודם כל שקל לנחות ולהמרים ממנו, כי כמעט ואין לו כוח משיכה משלו, אבל בנוסף, אסטרונאוטים שנמצאים עליו יוכלו לשלוט בשלט רחוק באופן ישיר ברובוטים שיבנו את התשתית על פני הקרקע במאדים לפני שאנשים יגיעו לשם, משהו שאי אפשר לעשות בכדור הארץ בגלל המרחק הרב. בנוסף, עוד רעיון שנקרא סייקלר, זה מין חללית, שנע כל הזמן בין המסלול של כדור הארץ למסלול של מאדים ואף פעם לא עוצרת. החללית הזו בעצם מאפשרת להגיע למאדים בחצי מהזמן שלוקח היום לחלליות להגיע למאדים, פשוט על ידי כך שתופסים טרמפ עליה וזוכרים לרדת בתחנה הנכונה, ופשוט אפשר להגיע מכדור הארץ אל מאדים, למרות שעבר זמן קצר מאוד תוך כדי טיסה. תוכנית נוספת היא תוכנית של אילון מאסק, ואולי זו התוכנית היחידה שקיימת כיום למאדים שלפחות משהו ממנה ממומן, משהו ממנה באמת אפשר לראות שקורה, והוא לא רק תוכנית אקדמית או רק הצהרות שאנחנו לא יודעים אם יש מאחורי משהו. פה יש תכנון אמיתי, ומה שאילון מאסק חשף לפני כמה חודשים את התוכנית של החברה שלו, SpaceX, זה מתבסס על מה שאנחנו רואים שהחברה הזו עושה, שזה כרגע לשגר מטענים לחלל, אבל גם להחזיר את הטילים חזרה לכדור הארץ, כי אם אתם זוכרים שאמרתי קודם שחצי מהאנרגיה שנדרשת בשביל להגיע למאדים או למקומות אחרים, זה לצאת מכוח המשיכה של כדור הארץ למסלול, זה מה שהופך את השיגורים האלה לכל כך יקרים. והחברה הזו הצליחה להפיל את כל מחירי השיגורים בכל העולם, גם של החברות האחרות, בגלל התחרות, וכתוצאה מזה היום החלל הרבה יותר נגיש ממה שהוא היה בעבר. זאת אומרת, היום
כיתת בית ספר בהרצליה יכולה לשגר לוויין, נכון? זה משהו שבעבר היה צריך לשלם עליו הרבה הרבה יותר. ולכן זה מאפשר גם לחברות מסחריות להיכנס לתחום החלל למיזמים חדשים, ולכן מילים כמו תיירות חלל ותעשייה במיקרו כבידה וטיסות מאוישות למאדים, הם כבר לא משהו שנשמעים בהכרח מדע בדיוני. התוכנית של מאסק כוללת בנייה של טילים הרבה יותר גדולים מהסאטורן 5, טילים שיהיו חזקים פחות פי 4 מהכוח של אותו טיל משנות ה-60, ולקחת לחלל חללית במקום של 3, 4, 7 אנשים, חללית של 100 איש. זה כבר שאפתני פלוס. כמו שראיתם בסרט הקודם, הטיל הזה ממריא, השלב הראשון שלו נוחת חזרה, החללית עצמה מתדלקת בחלל, יהיו כמה סבבים כאלה של תדלוק, היא עולה כשהיא ריקה, אחרת אפשר לעלות אותה לחלל בכלל, משייטת עם הנושאים שלה בדרך למאדים, ובסוף גם נוחתת בכוחות עצמה, על זה יש המון ביקורת, למה להנחית את כל החללית ולא רק את החלק של הנושאים, ולמה להמריא אחר כך עם כל החללית, אבל זה כבר סיפורים אחרים. בגדול החללית שלו מתוכננת בשביל לנחות לא רק על מאדים, אלא על כל אובייקט אחר עם כבידה על פני מערכת השמש, גם על ירחים אחרים, וככה אפשר להביא את האנושות למקומות נוספים. כי זו גם הסיבה שאנחנו עוסקים במאדים. למה אנחנו רוצים שאנשים יגיעו דווקא למאדים? זה הפתח. אם אנחנו יודעים לעשות את זה, אנחנו יודעים גם לעשות את השאר, להגיע לשאר המקומות במערכת השמש. מאדים צריך להיות ההתחלה בשביל גם להוכיח לעצמנו שאנחנו מסוגלים וגם בשביל להוות את התשתית, אולי אפילו לשגר משם, שגר מאדים הרבה יותר קל. אז מאחר והיו המון תוכניות, יש לנו הרבה תוכניות של איך להגיע אל מאדים, איך לשגר, איך לנחות, עובדים על הדברים האלה בהרבה ערוצים במקביל, אז אפשר להגיד שמבחינה טכנולוגית זה פתיר, זה יקרה בזמן הקרוב. אם אנחנו הולכים ישר על מאדים, יכול להיות שבעשור הקרוב או בתחילת העשור הבא אנחנו כבר נראה את הפירות של המאמצים האלה. אם אנחנו הולכים להשתמש בירח כמקור לשגר חומרי גלם, דלקים, אולי לבנות את החלליות בעצמם על פני הירח, זה אומר שזה ייקח עוד קצת זמן, אבל גם עוד 10, עוד 20 שנה, זה כבר לא בעתיד הרחוק. אם היו שואלים אותי לפני 20, 25 שנה, מתי אנשים יגיעו למאדים, אני הייתי אומר עוד 100, 200 שנה. זה הלך הרוח היום, שהוא שונה דרך אגב מהותית ממה שהיה לאנשים בשנות ה-60, אנשים שראו את ההתפתחות הזאת. זאת אומרת, תדמיינו לעצמכם אנשים שבילדותם קוראים בעיתון את החצייה הראשונה של האטלנטי במטוס, וכמה, שני עשורים אחר כך טילים שמגיעים לחלל, ועוד שני עשורים אחר כך אנשים שהולכים על הירח. אין גבול, אפשר להשיג הכל. אז החלק הזה קצת חסר, לי לפחות. היופי הוא שמאחר והנושא של הטילים והחלליות פתיר, אז נותר לחשוב על דברים אחרים, איך אנשים יגורו על מאדים, איך הם יתקיימו שם, מה הם יאכלו, מה הם ישתו, מה יגן עליהם מהקרינה של החלל, שהיא הרבה יותר קשה שם מאשר על פני כדור הארץ, ועוד נושאים אחרים, כמו לדוגמה מה שאתם רואים פה, שזה מין רעיון שזכה בתחרות של נאסא ממש בחודשים האחרונים, בית שמיוצר בהדפסת תלת מימד של קרח על פני מאדים. אז יש עוד רעיונות יפים נוספים. אז יהיה מעניין, יש המון מה לעשות בנידון והמון מה לחקור בשביל שהדברים האלה באמת יקרו, אבל זה בהחלט משהו שאני מאמין שאפשר להשיג בחיינו, כלומר בדור הקיים. תודה רבה לכם. עד כמה שאני ראיתי מהמעקב שלי אחרי מה שספייסיקס עושים, אז כל מה שהם עושים קשור לתוכנית שלהם למאדים. אז אם הם עושים את זה מבחינה מסחרית רק בשביל להכניס כסף, תהיה בטוח שיש בזה גם אלמנטים טכנולוגיים שנועדו בשביל להיבחן בשביל המסע למאדים. ג'ף בזוס, הדיילג של אמזון, גם כן הודיע שהוא רוצה לבצע פרויקט למאדים. משהו נעשה עם זה?
להבדיל מ-SpaceX, Blue Origin, חברת השיגורים של בזוס, לא מפרסמת כלום. גם השיגור הראשון שלהם שהיה מדהים, אמנם לתת מסלול, אבל שיגור עם קפסולה שנחת בחזרה, הקדים את SpaceX אפילו. העולם גילה את זה ביום שסרטון היוטיוב שוחרר. זאת אומרת, זה לא כמו SpaceX שמספרים מראש מה הם הולכים לעשות. אז כן, יש להם בפירוש תוכניות להביא את האנושות למאדים, זה נאמר בגלוי. איך? מה? אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים שיהיה טיל מאוד גדול בקרוב. זה הכל.